רבנו אומר, אין משיח בן דוד בא עד שתכלה גאווה מן העולם. פירוש הדבר שמידת הגאווה מעכבת את הגאולה. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שעיכוב הגאולה, אשר רבנו אמר על עניין הגאווה, זה לא רק שזה מעכב את הגאולה בכלליות, גם את הגאולה הפרטית של האדם, שצריך השפעות ברוחניות, בגשמיות, גם אותם זה מעכב. כי כל שפע שיורד מלמעלה הוא בחינת גאולה. והגאווה מעכבת אותם. וממילא אנחנו שומעים מזה שמידת הענווה פותחת את כל השערים של השפע. כיצד זוכים לענווה? המצרך היקר, המידה שרבנו אומר שהיא שורש כל המידות הטובות, מידת הענווה. כיצד זוכים לענווה שזה שורש כל הטוב, כל המידות הטובות וכל ההשפעות שבעולם? יש כמה וכמה עצות. העצה הראשונה לזכות לענווה זה בשעה שאדם מצליח, בין ברוחניות, בין בגשמיות, בכל דבר שאנחנו מצליחים, מיד לזכור להגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה על ההצלחה הזאת. כי אם הוא לא היה נותן לנו את עשיית הדשמיה, ועוזר לנו להצליח, אנחנו לא היינו מצליחים. כאשר אדם לוקח את הכל לעצמו, אומר כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, זה יסוד הגאווה, ומילא ביטול הגאווה, זה על ידי שאנחנו מכירים שהצלחנו, היינו חכמים, היינו מוצלחים, היינו בעלי תושייה, עסקנו במסחר והפכנו עולמות בהצלחה שלנו, ברוך השם, זה לטובה, אבל תמיד לזכור, אחרי כל הצלחה יש ניסיון של גאווה, ואנחנו זוכים לבטל את הגאווה ולזכות לענווה על ידי שאנחנו מבינים שכל ההצלחה שלנו זה היה סייעתא דשמיא, ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא תודה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.